שלום חברים, אנחנו ממשיכים בסרטוני ההדרכה שלנו. אחד הדברים הכי חשובים זה בעצם חיוב לקוח, לכן הסרטון הזה יכול להיות שיהיה מעט ארוך. בואו נראה איך זה מתבצע. אנחנו כרגע במסך שאנחנו רואים מה הלקוח הזמין. זה בעצם מה שהלקוח רואה כשהוא מסיים את ההזמנה שלו. רצינו בעצם הזמנה שהיא דמה, הזמנת ניסיון. הכנסנו פרטים לא אמיתיים, וכמובן עם פריטים מהאתר. בואו נראה איך זה נראה מאחורי הקלעים. אנחנו ניגש ללוח הבקרה, ובתוך WooCommerce יש לנו את הזמנות. ההזמנה שהגיעה היא הזמנה בהשהיה. זה המצב הסטנדרטי שלה, שהיא רק נכנסת למערכת. למה היא בהשהיה? אנחנו עדיין לא הכנו אותה, אנחנו עדיין לא סיפקנו אותה, היא כרגע ממתינה. ניכנס להזמנה. בהזמנה אנחנו רואים את פרטי הלקוח ואת המוצרים שהוא הזמין. כמובן אנחנו רואים שיש מוצרים עם מע"מ, בלי מע"מ, זה כבר נכנס אוטומט לחשבונית. אנחנו עכשיו יודעים שהמוצרים האלו, אננס גדול מקולף ופומלה מקולפת, הם מארז והם מגיעים ביחידות. אגס אמריקאי ואגס ג'נטיל הם מגיעים בקילוגרם, ולכן אנחנו לא יכולים לתת ממש במדויק 2 או 3 קילוגרם. לכן אנחנו לעד כל פריט יש לנו את עיפרון של ארוך מוצר, ואנחנו למשל לאחר ששקלנו את אגס אמריקאי יצא לנו בעצם במקום 2 קילו יצא לנו קילו 900. אז אנחנו נלחץ על ארוך מוצר, במקום אנחנו בכמות, במקום 2 אנחנו נלחץ 1.9 ונעשה שמירה. ברגע שאנחנו שומרים אנחנו רואים שהמחיר השתנה, המחיר המקורי לפי קילוגרם הוא 13.90, לפי 1.9 26.41. בואו נראה את זה פה. אם אנחנו פה ביקשו 3 קילוגרם, אנחנו נספק להם 2.5. כמובן זה לאחר השקילה, מה שיצא לכם. אם המחיר הסופי היה 29.70 על 3 קילוגרם, בואו נשמור, והמחיר פה השתנה ל-24.75. חשוב לדעת, מומלץ מאוד וכדאי לא לחייב מעבר למה שהלקוח הזמין. כלומר, אם הלקוח הזמין 2 קילו, עדיף לתת לו קילו 900 ולא 2 קילו 100. אחת הסיבות היא כמובן חברת האשראי, שהיא לא מעודדת את הדבר הזה. הדבר השני הוא בעצם לא תהיה הבטחה של מסגרת האשראי, כי מסגרת האשראי של הלקוח נקבעת לפי ההזמנה הראשונית שלו. ואם אנחנו בעצם רוצים לחייב יותר, זה מעבר למסגרת שלו. אז חשוב לדעת שתמיד תמיד תמיד או להיות בתוך המסגרת או להיות מתחת למסגרת. לאחר בעצם שהכנו את ההזמנה והיא מעודכנת, אנחנו לוחצים על חיוב סופי, ובעצם הלקוח יהיה מחויב. אז שנייה לפני שלוחצים על חיוב סופי, בואו נראה מה עשינו. נכנסנו בעצם להזמנה, ראינו את פרטי הלקוח, אנחנו עדכנו את המשקלים, ופשוט עושים חיוב סופי. לאחר החיוב הסופי, העמוד מתעדכן, מצב ההזמנה שונה מהשהיה שהיינו בו לפני, כרגע הוא בטיפול. הלקוח יודע שהזמנה שלו כבר בטיפול והכרטיס חויב. כמובן החשבונית נשלחת באופן אוטומטי למייל של הלקוח, ואנחנו יודעים שהתשלום בוצע בהצלחה. כתוב לנו, במידה ויש תקלה, גם יהיה כתוב לנו שהחיוב לא הצליח מסיבה כזו או אחרת, אם יש בעיה עם האשראי של הלקוח או משהו אחר. סיימנו,
זה ככה מתבצע בעצם החיוב לקוח. חשוב מאוד להקפיד על הדברים הקטנים, תדייקו כמה שיותר ושמרו על הלקוחות שלכם.